אני מבקש לעדכן אתכם על המשך המלחמה. בדרום המלחמה ברצועה מתקדמת בעוצמה שהחמאס מעולם לא הכיר. העיר עזה מחותרת. אנחנו פועלים בתוכה. אנחנו מעמקים את הלחץ על החמאס מדי שעה, מדי יום. עד כה חיסלנו אלפי מחבלים מעל הקרקע ומתחת לקרקע. ביניהם חיסלנו רבי מרצחים שתכננו וביצעו את הטבח הנורא בשבת השחורה לפני חודש. מאז תחילת התמרון הקרקעי השמדנו אין ספור מפקדות, מנהרות, בסיסים, מתקנים של החמאס. החמאס מגלה שאנחנו מגיעים למקומות שהוא לא חשב שנגיע אליהם. והמערכה נמשכת. אני בא עכשיו מלוחמנו בבסיס צאלים. חלקם היו בעוטף עזה ולחמו בגבורה בלתי רגילה ביום הראשון ללחימה. אחר כך הם לחמו באותה נחישות, באותה גבורה בצפון. ועכשיו הם נערכים לכניסה לרצועה כשהם מצוידים בשני יתרונות אדירים. הראשון, הלקחים שצה"ל מפיק בשיטתיות, בחוכמה רבה, מפעולות כוחותינו בתוך עזה, לקחים שמשפרים עוד יותר את תוצאות הלחימה. והיתרון השני, והחשוב אף יותר, הם מצוידים ברוח לחימה שאין שנייה לה. יש להם נחישות בלתי רגילה, יש להם אמונה, יש להם מעל הכל שליחות. הם מגינים על הבית. אני מצדיע להם. כל עם ישראל מצדיע להם. בצפון אנחנו פועלים בהגנה ובהתקפה, ואנחנו נמשיך להגן על גבולנו. לא נשלים עם מציאות שבה חיזבאללה או עושה דברו חמאס לבנון יפגעו ביישובינו ובאזרחינו. אנחנו נמשיך לענות באש חזקה על כל התקפה נגדנו. תקפנו מטרות רבות של חיזבאללה, חיסלנו מחבלים רבים. ואני שב ואומר, אם חיזבאללה יבחר להיכנס למלחמה, הוא יעשה את טעות חייו. בנושא חטופינו, שוחחתי עם נשיאת הצלב האדום. דרשתי ממנה שהצלב האדום יפעל לשחרור מיידי של חטופינו, זה מתחייב בחוק הבינלאומי. כמו כן דרשתי מהצלב האדום לממש את חובתו ולבקר באופן מיידי את כל החטופים כדי לוודא את שלומם ובריאותם. אתמול כינסתי את כל השגרירים הזרים בישראל. קראתי להם להצטרף לדרישת ישראל לשחרור מיידי של כל החטופים. אמרתי להם שחטיפתם היא פשע מלחמה. ואני חוזר ומבהיר לאויבינו ולידידינו כאחד. לא תהיה הפסקת אש בלי החזרת חטופינו. אני פונה מכאן למשפחות החטופים שנמצאות בסיוט מתמשך. אני רוצה שתדעו, אנחנו פועלים בכל האמצעים, בכל החזיתות, כדי להשיב את יקיריכם, יקירנו, הביתה. הפעולה הצבאית היא חלק חיוני במאמץ הזה. בחזית המדינית אנחנו פועלים סביב השעון כדי לספק לצה"ל מרחב תמרון בינלאומי לטובת המשך הפעילות הצבאית. אנחנו מביאים הנה מנהיגים ממדינות ברחבי העולם. אני נפגש איתם. אני מראה להם את הזוועות של החמאס. אני מראה להם את הגבורה של אזרחינו ושל חיילינו. ואני אומר להם, המלחמה שלנו היא המלחמה שלכם. כי אם אנחנו לא ננצח, אתם הבאים בתור. ואני תמיד מוסיף, אנחנו ננצח. אנחנו לא נעצור עד לניצחון. אני עומד בקשר רצוף עם נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. אנחנו מאוד מעריכים את תמיכתו, את התמיכה של הממשל האמריקני, את התמיכה של העם האמריקני. אזרחי ישראל, לפני חודש, ביום השחור של השבעה באוקטובר, נכפתה עלינו מלחמה אכזרית על ידי אויב אכזרי מאין כמוהו, אויב שביקש לטבוח בנו. האויב הזה יוכה שוק על ירך, הוא יושמד. אנחנו נחסל את היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס. עזה לא תהווה עוד איום על ישראל. אני שב וקורא לאוכלוסייה האזרחית בעזה, תתפנו דרומה. אתם כבר עושים את זה, תשלימו את זה, כי אנחנו לא נעצור. אני מדגיש, אין כניסת דלק,
אין כניסת פועלים, ולא תהיה הפסקת אש ללא שחרור חטופינו. בנושא הכלכלי, ההנחיה שלי לממשלה ולשרים היא ברורה לחלוטין. לשחרר את כל החסמים, לפתוח את כל הברזים, לדאוג לכל הנפגעים, לדאוג לאזרחים, לדאוג לעסקים, לוודא שאף אחד לא יישאר מאחור. פינינו למעלה מ-100,000 אזרחים מגבול הצפון והדרום, ואנחנו פועלים להחזיר אותם. אנחנו פועלים קודם כל לשקם את הערים, את היישובים, את המושבים, את הקיבוצים. אנחנו נשקיע בזה את כל ההון הדרוש, את כל המאמץ הדרוש והלב הדרוש. אנחנו נותנים תשלום מלא ומוגדל למשרתי המילואים, פיצויים לעובדים, פיצויים לעסקים. ועוד דבר, העורף בכלל כחזית. ביקרתי היום בחמ"ל העיר אשדוד, ראיתי את החוסן של ההנהגה, ראיתי את החוסן של התושבים. ואני מבקש לומר לכם, אזרחי ישראל, החוסן שלכם, הנחישות שלכם להמשיך עד לניצחון, אלה נותנים לנו, לממשלה, לצה"ל, לחיילינו שבחזית, את הכוח להשלים את המשימה. אזרחי ישראל, לב כולנו עם משפחות הנרצחים, לב כולנו עם משפחות החטופים. אנחנו מחבקים את המשפחות השכולות של לוחמינו, שמסרו את נפשם למען המדינה שלנו. אנחנו מאחלים החלמה שלמה לפצועינו, מתפללים למענם. אנחנו נותנים גב חזק לחיילינו האמיצים, ואני אומר לכם בוודאות, מתוך החושך והכאב, נצא חזקים יותר, נכונים יותר, מאוחדים יותר. יחד נילחם, ובעזרת השם, יחד ננצח.